סמינר את הסיריאן אייד סוסייטי בכדי ללכת ויקיזה מופן המאחוני במנותה רמסן שינו עמדסת מסיר אורי רמסן רישו ומייקסי מג'ת חדות על הקבוצה כאן מג'ת את חזיוכן ובכדי ללכת כלוכן כחדות הל סך סלמת עמדת לדעדי עמיאל סרוכן ברקאידה אהרת את גלן גורצה. את עינר הגורצה בידה הסרטה חדות הברענות את חתי עזיסטה מיוקרצה שמית שבזמן החולחן שם בחלם צחצו ובכל להדה מדיות דה המריסת דה המשתותה ג'מית את חמדי סורה אחרנתי ג'מח לתה מפאי שרה בגורה. עלה מנצה מנוחון ומכל להירי עצוחון אחרן אילה בריא ומדן חמאס עריה דילנאית וסוריה ולבנן ורהדת גברת ונשתינה פיאשי וטורקיה אחרן חדל על הירח קדיה רבלה הייתן רבו בסימה ותן רבו בשלוטה איתארה גורה חייתארה גורה ביחה גודה חלנה גודה האומצה חלנצה חפר וחלנה נקורצה ג'וליאנה צמר וזיר קטילה היורה קייקו לבני מלצה ומדן חמאס עריה ארמניה. פסל חמחת שופר חלל על הנקרדה והחמצה, עלה מנצה מנו, עלה מנצה מכל לאוכל, בסמל אוכל, אחנן רב הזניק לך, אל מי את ממלכתם על חבור של דורי, והר הדך על כל הדן שאורה, דינה בספרה, סנטה קלאס, בבא נוול מייר, עדי אדשנה. עדו רב הסימן, אחנן לאודך, היצ' תפאוות, מתחת דווח, עשרד הלארה, לאמה אלפי, אין סבב תוגיינת על העילה רבה גורה. הייתו רבה בעצימה כגולה היר יעצו אחון צ'ב וכדי אוכל תתציה לך כל יומן יאללה, רק את חגי אבורה.
Linda John!
Thank you.
Yeah.
the number of $5 on food. Pay per given no. $5 on food. Pay per pay per given no. Take it home. Take it to go for tomorrow.
I'm
Thank you. Have a good night, everybody. We'll see you guys next time.